במילים אחרות, התורה, הנביאים, הכתובים, זה ספר היסטורי מתמשך. ובגלל שהוא ספר היסטורי מתמשך, כל אדם שלא רואה את המציאות מתכתבת עם מה שנכתב באותו ספר, פשוט לא יקבל את זה. כלומר, לא מדובר בקבוצה אחת שיכולה להמציא איזושהי המצאה, בגלל שההמצאה הזאת היא המצאה שהיא מתמשכת. אז משה רבנו המציא, אז מאיפה מגיע יהושע? ויהושע שעושה את הניסים שהוא עושה, והמיקום שבו הוא חי. בכל דור ממשיכה חרטה. איך? בכל דור זה חרטה. אנשים אחרים שרואים את המספר. אבל מתי שנגמרים האירועים, כאילו התנ"ך... הבינו אותי. איך? תודה רבה, מקסים, מעולה. התנ"ך מתי הוא נגמר? מחילה. נגמר השיעור, כי מי שרוצה יכול ללכת. אבל, שנייה, אני רציני. מי שרוצה, באמת יכול ללכת, והבאתי את הטענה, בסדר? מי שרוצה יכול ללכת. אמרתי את שלי, נגמרה השעה, אני רציני, אני כל אחד מספיק שיגיד אני הולך לעזוב לפסח בבית, הכל בסדר. אני נשאר עכשיו בשו"ת פתוח, בסדר? אני חוזר, במחילה, אני חוזר רגע על הטענה, אני אשמח, מי שירצה להישאר לשו"ת, אבל אני חוזר על הטענה. הטענה היא, למה לא יכול להיות מצב שמישהו בא וממציא את התורה הזאת, וממציא את מעמד הר סיני? התחלנו להגיד שהקדוש ברוך הוא, אז איך זה קשור אלינו? איפה הוא פוגש אותנו? ואנחנו עוברים למצב שבו אנחנו באים ואומרים מעמד הר סיני. רגע, מעמד הר סיני אתה טוען שהוא נכון? מי אמר? אולי מישהו ימציא את זה? רגע, לא יכול להיות מצב שבו מישהו ממציא את מעמד הר סיני, בגלל שמעמד הר סיני מדבר על אנשים שמאמתים משהו שניתן להם. פנים בפנים דיבר השם עמכם. השם לא דיבר איתנו אף פעם. ויהושע, שנמצא בהר גריזים, ואומר להם, אתם עברתם את המדבר. שום מדבר, לא מכיר שום מדבר, אני עד עכשיו הייתי בחוף ים. פשוט לא נכון, הספר הזה לא מתכתב איתי. וכיבוש הארץ, ובית ראשון, והניסים שנעשו בו, כל זה שנאמר לאנשים במפורש על הדור שלהם. מאליו יקום הגבר שיגיד שזה לא נכון. איפה? הנביא, הוא ישרוף אותו על המקום. נניח, אני סתם תיאור. אבל לא יכול להיות מצב שבו משהו קורה. זה כמו שמישהו יגיד, לא שהשואה לא הייתה. מישהו יגיד שלא היה שמחת תורה. לא היה דבר כזה. לא היה טילים עלינו עכשיו לפני שבוע. לא היה. כאילו, רגע, שנייה אחת. היינו פה, זה ניתן לנו. אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שמה שניתן להם לא קרה. אבל פה הסיפור הוא לא מה שניתן להם. הסיפור הוא אליך. הסיפור הוא שלך. זה סיפור אחר לגמרי. זה סיפור של אבות ובנים, אמהות ובנות. זה סיפור של משפחה. זה לא סיפור של למידה. לא מלמדים מה היה, אלא מספרים מה היה. זה פסח, דרך אגב. זה הסיפור. לכן 4 הבנים. כי היסוד של כל ליל הסדר הוא המשפחתיות. זאת הטענה. בעיניי היא הטענה. אני מאוד אשמח. סיימתי, יישר כוח. אני רוצה להגיד לכם, אתם מדהימים. זה מדהים מה שקורה פה עכשיו. שעה 11:30 בלילה, ישנה קבוצה מדהימה של בנים ובנות שבאים ללמוד תורה בשמחה, ברצון. זה פשוט מדהים. עם זה אני הולך מכאן. שתדעו, חשוב לי מאוד להגיד לכם את זה. יישר כוח ענק לכולכם. מי שרוצה להישאר, אני נשאר באותו פורמט. אבל יישר כוח לכולם. חג שמח. בשורות טובות לשמות ונחמות שנזכה להיגאל ולעשות את ליל הסדר בהר הבית, עם קורבן פסח. הר הבית. כן. מי שרוצה שיהיה לו טענות, מענות, מוזמן. אז זה לא כאילו תמצית של כל מה שאמרו פה? זה לא מה? תמצית של כל מה שאמרו פה בערך? לא, זה לא תמצית של כל מה שאמרו פה. בגלל שכל מה שאמרו פה היו חיזוקים נהדרים. אני מאמין בהם, אני גם דורש אותם. כלומר, תמיד אני אומר, מה שקורה לנו זה משמיים. שיוויתי השם לנגדי תמיד. הקדוש ברוך הוא תמיד נמצא מולי. אני פוגש את הקדוש ברוך הוא דרך שיחה איתך. אני פוגש את הקדוש ברוך הוא דרך משהו שראיתי שהיא עשתה איתה. אני פוגש את הקדוש ברוך הוא גם שם. שיוויתי השם לנגדי תמיד. הכל נכון. לפני כן, פשוט ביקשתם שיעור באמונה.
אז השיעור באמונה הוא מגיע להנכיח שנייה אחת, אני מדבר על משהו שהוא אמיתי. אני מדבר על משהו שאי אפשר להמציא אותו, אני מדבר על משהו כשיש לי אמון בעולם, אמון בבני אדם, אני מדבר על אמון שכזה שבא ואומר לי, שנייה אחת, זה לא פיקציה, זה משהו שבאמת קרה, שהרי אבא לא ישקר לבן, שישקר לבן, שישקר לבן. למה? זה אמון. עכשיו רגע, יש לי גם ביקורת על האמון הזה, הנצרות. הנה, אז תגיד גם הנצרות נכונה, גם האסלאם נכון, גם הם מאמינים להורים שלהם, שמאמינים להורים שלהם, שמאמינים להורים שלהם, נכון? אבל יש לי גם, עם האמון הזה, יש לי גם ביקורת. והביקורת הזאת היא ביקורת ששואלת שאלות קשות, כמו שעשינו פה עכשיו. והיה ונניח, ונשאל את השאלות הקשות האלה על הנצרות ועל האסלאם, נשאר ערומים חסרי כל. לא יהיו לנו תשובות טובות. אז מה אני מנסה? נשאל את השאלות האלה על התורה. אז איפה הבחירה החופשית? בוא תראה משהו. אם אמרנו שאנחנו הווה מתמשך, כן, זאת אומרת, אנחנו מקיימים משהו שנאמר, זאת אומרת, מקיימים את הנבואה, כן, או איזושהי אמירה שנאמרה, אנחנו מקיימים אותו, זאת אומרת, בחירה חופשית אין. כי אם אנחנו לא באמת נקיים את זה אחד לאחד, זאת אומרת, התורה מדברת על הנחלת הארץ, ובני ישראל היום מחליטים לפנות ימינה במקום שמאלה, ואז הם מגיעים לירדן. שזה גם הארץ, לא משנה, לעוד, לעיראק, לאיראן. זאת אומרת, לא היינו, לאיזושהי מדינה, סתם אני זורם, אז לא היינו מקיימים את ההווה המתמשך, שאמרנו שהוא הבסיס, שאנחנו מקיימים שיש איזושהי אמנה, כן, שנאמרה בהר סיני, שזה באמת הבסיס, ואז כל ההיסטוריה היא קיום של אותה תחזית שבאמת מתממשת אחד לאחד. ואם זה לא אחד לאחד? אני לא מבין מה אמרת. אני יכול להגיד לך משהו אחד. בעצם כשאמרת, אם הבנתי אותך נכון, אמרת מעמד הר סיני, הטענה היא, אני לא מדבר רק על מעמד הר סיני. אני מדבר על מעמד הר סיני, שהוביל לעוד 40 שנים במדבר, מאיפה הם הגיעו? חטא המרגלים, היה דבר כזה, אוקיי. שהוביל לעוד כניסה על הארץ, ועוד 400 שנה מאז, 440 שנה מאז, עד בניית בית ראשון על ידי שלמה. זה מוביל לעוד ספר ועוד ספר ועוד פרק ועוד פרק ועוד פרק בתנ"ך. זה לא רק מעמד הר סיני. אתה מבין מה אני אומר? השתלשלות. נכון. אז לא הבנתי את הטענה. יש השתלשלות אירועים. נכון. יש גם השתלשלות אירועים בהרבה מאוד דברים אחרים בעולם. כן, אבל השתלשלות אירועים אלוהית. על טבעית, ניסית. שהיא בעלת אמון אחד בשני. כלומר, כשאני שומע שיהושע בא ואומר לי, אתה שומע? משה הנביא דיבר איתי. וההורים שלי אומרים, כן, אנחנו מכירים את משה רבנו, בטח. ראינו אותו, חזינו בכל מה שהוא עשה. רגע, שנייה אחת. יהושע לא סתם אומר. אתה מבין מה אני אומר? שוב אתה המשפטים האחרונים? אני אומר, האם אני יכול להחזיר בחזרה את זה האם אני יכול לראות בחזרה את מעמד הר סיני? לא, אני לא יכול לראות בחזרה את מעמד הר סיני. אבל זה שיש לי אמון במה שההורים שלי אומרים, שההורים שלהם אומרים, האמון הזה הוא שולח אותי לנקודה שבה, אני מדבר עכשיו על התנ"ך, בסדר? התנ"ך לא יכול להיות שקר. למה? בגלל שברגע שאני מדבר אל אנשים ואני אומר להם, אתם חוויתם דברים מסוימים, אני רגע הולך כן למעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא דיבר איתכם, הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתם. פשוט לא קרה. אז על סמך האמון שלי, בהורים שלי וכאילו כל הדורות שלפנינו, על סמך זה אני יכולה לדעת שכאילו הכל קרה. כן. כן. כאילו אני... והביקורת שעכשיו, עם הביקורת שעכשיו אמרתי. כי הביקורת שעכשיו אמרתי היא ביקורת מאוד חזקה. כי אם היה כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא דיבר איתם. אל אנשים, אנחנו לא מבינים מי הם, לא נאמר להם שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם, אז אין דבר כזה. אני בעצם אומר שהתנ"ך לא כתוב אלינו, כתוב עלינו. כן. כן, אבל זה עלינו, כאילו, בסופו של דבר גם זה כאילו עלינו דורם, אבל גם עלינו בתור כאילו הדורות שהיו לפנינו. אז כאילו אנחנו מסתכלים על כאילו... חד משמעית. חד משמעית. והאמון הזה כאילו אמור בו. על זה שיש לך אמון בסיסי בעולם. על זה שאת מאמינה להורים שלך, כשההורים שלך ספרו לך את סיפור חייהם. והם מאמינים להורים שלהם, והם מאמינים להורים שלהם. זה בדיוק מה שאני אומר. אז כמו שאתה אומר, כאילו,
ההוכחה הזאת היא לא 100% הוכחה, כי אנחנו בסדר על אמון. נכון, אי אפשר לעשות משהו בעולם ללא אמון, זה בדיוק מה שאמרתי מקודם. כלומר, חיים ללא אמון הם לא חיים. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אז אתה לא למה יכול... שוב חוזר לזה שזה אין עובדות מוצקות? אז אותו דבר מה שאמרנו. אז אין לך הורים, אז אין לך שם, בסדר, אז תחיה בתוך מערה, כאילו, בסדר. בסופו של דבר, על כל דבר אפשר לשאול שאלות. מי שרוצה להתעלם מהמציאות יכול. חד משמעית. חד משמעית. לכן יש לכל הרבה מי אנשים אז אפשר לכל מי שמקודם אמר, הוכחת, אז אין בחירה חופשית. כי הקדוש ברוך הוא הוכח, נכון? לא נכון, כמו שאתם אומרים, השאלה של האמון, האם היא קיימת או לא קיימת, היא באמת שאלה גדולה. האם יש לי אמון בחיים? אני טוען טענה שהיא בסיסית על כל אחד מכם, למרות שאני לא מכיר אתכם, שיש לכם אמון בסיסי בחיים. כשאתה יושב על כיסא, אתה לא חושב שמישהו שם לך שם איזה דוקרן. סליחה, אני לא יודע מה חקרתם, אבל כן, אתה לא חושב את זה. יש לך אמון בסיסי בחיים. הנקודה נראה לי העיקרית, שכנראה הייתה טעות של רובנו כאן, זה שחיפשנו הוכחה. משהו שאתה יכול להכניס אותו בתוך ריבוע. להגיד, הנה, יש לי תמונה של מעמד הר סיני, יש לי הקלטה של אלוהים מדבר בזה. אין ואף פעם לא יהיה. ולכן כל השיעור הזה ביסוד שלו היה אולי טעות כאילו מבחינתנו, אנחנו פחות טכניות. אני לא חושב שזה טעות, אני חושב זה העניין באמונה, יש הבדל בין אמונה לידיעה. אני לא יודע שיש אלוהים, אני מאמין שיש. כן ולא, אני רק אגדיר. אני חושב שהדרך שעשינו בשיעור, זה לא סתם, זה לא פעם ראשונה שאני מעביר את השיעור הזה, הדרך שאנחנו עושים בשיעור היא דרך קריטית. אתם יודעים, בואו רגע נחזור לפיל הוורוד עם הכנפיים ארנבת, משהו. לא. השחורים, כנפיים שחורים. שאוכל חתול ירוק. כבר יש לנו מחלוקת מה קרה שם. טוב, אז עוד, זו דוגמה תמידית, איך אפשר להתבלבל? שנייה אחת, אותו פיל כזה, והיה ונניח וזה באמת היה, בשביל להוכיח לדור הבא שזה באמת היה ללא אמצעים טכנולוגיים כאלו ואחרים, איך אני עושה את זה? מה אני מספר? שזה קרה? קצת יותר מזה. שזה קרה אני ראיתי את זה משהו חיצוני. זה ממשיך לקרות? קרה עליי משהו ואתה... אוקיי. אתה צריך... לא, כולכם צודקים, אני לא נגד אף אחד. כל אחד אומר זה נכון, אני אשרוף. אני אומר מה היה לפני. אני אומר את השמות של האנשים שהיו לפני. את השמות של האנשים שהיו באותו זמן. את השמות של האנשים שהיו אחרי. אני אומר את המיקומים. אני אומר מה בדיוק ניתן. אני מסמל כל מיני דברים שיזכירו לי בדיוק את הדבר הזה. שבועות, פסח, סיפור. כלומר, אני עושה את כל המעטפת בשביל להוכיח שבאמת הדבר הזה קרה. האם יקום מישהו ויגיד, אולי לא, תמיד יכול להיות האדם הזה, זה הבחירה החופשית. אני באמת מסכים עם זה. זה באמת ככה. הספקנות היא אינסופית. וזה בסדר, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, זו היא הבחירה. אני כן טוען שכשמישהו רוצה להגיע למצב אמיתי בחיים, הוא אומר, רגע, אני באמת מאמין לאנשים בחיים שלי, כי אני מאמין, כי יש משהו, זה מה שהרב קוק טוען, שהאמונה זה לא בשכל ולא ברגש. זה משהו שהוא פנימי יותר. זה. אז האם האבא הזה שהוא ראה את הדרקון המעופף, מדבר לנכד שלו ואומר לו, לכאורה היה צריך להגיד לו, אני ראיתי ולכן אני יכול לספר לך שאני ראיתי ותעביר את זה הלאה. הוא לא אומר לו ככה, הוא לא אומר לו, אתה ראית? לא, הוא לא אומר לו, אתה ראית. הוא לא אומר לו, אתה ראית, מה פתאום? שפולים באופן. אז מישהו כן, אמר אני לך שאתה ראית את מעמד הר סיני? לא, עוד לא. הוא אומר לך, אתה יצאת ממצרים, כאמירה ערכית. הוא אומר לך, אתה, בגופך, לא. זאת לא אמירה של היהדות גם. יש אמירה שבה הנשמות שלנו היו במעמד הר סיני. זו אמירה עמוקה, יסודית מאוד. השם דיבר איתכם אבל, אתם חוויתם. כן, ולמי זה נאמר? רק לאנשים שהטענה היא שזה באמת קרה להם. זה מה שמישהו פה אמרה, שהחוויה של כולם הייתה אותה חוויה. זאת היא הטענה. אבל ברגע שאנשים, עכשיו צודקת, אבל ברגע שאנשים מקבלים טענה שכזאת, הם צריכים באמת להגיד, זה היה, כי אם זה לא היה, אנחנו לא מעבירים את זה הלאה. ואם זה כן היה, אז אנחנו מעבירים את הכל הלאה. זה למי שאמר שהתורה היא נורא נורא מפורטת, עם מלא פרטים. כל הדברים שאתם אומרים הם נכונים, אבל רק כהגדרה, אני מנסה להגדיר אותה בצורה יותר עמוקה. אז למה הרב בתחילת השיעור כאילו רק ניסה לבקש ממנו הוכחות? זאת אומרת, כשכולנו פה אמרנו דברים, אז הרב גם סתר אותם מבחינת היגיון. כן. רק כדי שנגיע בסוף להבנה שהכל מבפנים? כן. כן, שהכל נובע מתוך אמון, אחד. שתיים, שהכל נובע מתוך
זה ניתן אליכם בזמן שלכם. ואם זה ניתן אליכם בזמן שלכם, זה קרה או לא קרה. כי אם משהו פה לא היה קורה, אז לא היו מקבלים את זה. כן. רוצה לשאול שאלה? סליחה. אבל איך אפשר לדמיין שהיינו בזה, כאילו לא חווינו את זה, אנחנו היינו בדור שחווינו את התורה ואת זה, אנחנו, הדור יכולים, כאילו בסבירת הלמון, כאילו, בלי הפנייה של אתם חוויתם. נכון, את צודקת. אבל זה לא מדויק. למה זה גם לא מדויק? אני יכול לענות אותה? נדע, תודה. למה זה לא מדויק? זה מה שאמרנו אותו קודם ולא הצלחנו לסיים כי לא ידענו איפה התנ"ך נגמר. כי כשאנחנו עוברים על כל התנ"ך, אנחנו מתחילים את התנ"ך מבראשית ומסיימים את התנ"ך, כן, בתחילת ימי בית שני, ביעל. כלומר, כשבני ישראל עולים להקים את בית המקדש אחרי שכבר הקימו את המזבח, עזרא ונחמיה וכו', אז אנחנו בעצם באים ואומרים, הזמן שבו אנחנו נמצאים כרגע הוא תחילת בית המקדש השני. מכאן והלאה, קחו את המושכות. איזה קטע! גם משם יש לנו שרשרת של אנשים. יש לנו שרשרת של אנשים שאומרים לנו בדיוק מה קרה בכל דור ודור. אז נכון, זה לא תנ"ך. נכון? זה לא נכנס לתוך 24 הספרים הקדושים. אבל זאת עדיין שרשרת שאומרת לי, אני יודע בדיוק מה היה. מי שלמד פה את ההקדמה של הרמב"ם למשנה תורה, רואה בדיוק את זה. רואה שהרמב"ם מונה רב ותלמיד, ורב ותלמיד, ורב ותלמיד, ורב ותלמיד, החל ממעמד הר סיני, ועד כתיבת הגמרא. ועד כתיבת הגמרא. בעצם מה הוא רוצה להגיד? התורה היא ספר היסטורי מתמשך. כלומר, כל דור, אחרי שהתנ"ך נחתם, אומר לך מה קרה בדור שלו. שאומר לך מה קרה בדור שלו. שאומר לך מה קרה בדור שלו. אז מתחיל בסנהדרין, אנשי כנסת הגדולה. אז כל אחד למי שהוא מסר. משה קיבל תורה מסר, מסר ליהושע, ושל זקנים, זקנים נביאים, ומסר אנשי כנסת הגדולה. נכון? ואז הוא היה אומר. מי זה הוא היה אומר? רבי. איך? רבי. התלמידים של אנשי כנסת הגדולה, תקופת הזוגות, תקופת התנאים, תקופת האמוראים, הסבוראים, הגאונים, הראשונים, האחרונים, האחרונים. מבינה מה אני מתכוון? עד למצב שבו אנחנו באים ואומרים, רגע, שנייה אחת. אז אנחנו זה הפרק הבא בתנ"ך. יש. לא, באמת יש, באמת יש. כי אני חושב שלא יהיה אפשר להבין את הכל, אילולי הסברנו את זה עד ימינו. אנחנו בכל כאילו, מה שאנחנו מבסס את העניין שלנו, ומה שאנחנו בדור של התנ"ך. יש, נהדר, שמחתי. כן, באמת, אפילו רק אם אחד הבינה, שמחתי, שזה היה שווה... הרב, שאלה קצת לא קשורה, אבל למה שברא אותנו, למה שצריך אותנו בעולם? שאלה פגז. שאלה פגז, אני מתנצל. אליעזר, אני מתנצל, אבל היא גם רצתה, השאלה שלך היא שאלה טובה, אני אנסה, בסדר? אבל היא גם רצתה לשאול שאלה, אז תדע לפניך, סליחה, כן. השם מדבר אלינו, אז הוא לא מדבר אלינו לעבוד כאן וכל זה, הלכה על האמונה, על התנ"ך, על ההיסטוריה, לעבוד ואין לדברים. אז גם לא, גם עכשיו יש נושאים, אז הוא לא מדבר אליי, הוא לא מדבר איתנו. עכשיו נושאים, רואים דברים, זה לא רק להאמין, ולפתוח את התנ"ך למשל. גם יש שם את החיים של החיים האלה. לנו ניסים, שכאילו זה... על זה אנחנו גם כאילו... אנחנו גם שומעים, הוא לא מדבר אלינו, הוא דיבר נגיד, אבל... אני כל כך מסכים. לא, שנייה, זה לא פייר. לא רק על אמונה ולהאמין, ולפני את זה, כאילו לפני את על שקר וחייב להאמין וזה, כאילו יש לו בעולם, ואחרי שכאילו, אחרי רואים את זה, גם לא חושב שהיה לעבוד כאן, אנחנו אני רוצה להגיד לך, אני מסכים איתך. באמת, מסכים איתך ב100%. אני גם מסכים עם כל הדברים שנאמרו פה, גם אמרתי שאני מסכים עם כל הדברים שנאמרו פה. מה שקרה זה שביקשתם שהוא באמונה. ולכן רציתי לגעת באיזשהו שורש באמונה שנותן לי, אני חוזר לאותו יסוד, על בסיס מסוים שבא ועונה לי, רגע, הרי, סליחה שאני אומר, האמונה לא התחילה ממגילת העצמאות. והאמונה אפילו לא התחילה מהרצל. האמונה התחילה הרבה לפני. את מבינה מה אני מתכוון? אני מנסה להבין את שורש התחלת האמונה. מה שאנחנו עשינו בשיעור הזה, זה שיעור מחשבת ישראל לכל דבר ועניין. זה יסוד של, רגע, איפה האמונה שלנו נמצאת? מהי היהדות שלנו? אני לא סותר שום דבר מעבר לזה. כל מה שנעשה בנוסף, וכל מה שנעשה,
זה. הניסים שמתרחשים עכשיו בעם ישראל, בארץ ישראל, זה האמונה, אני מסכים איתך. אני רק אומר שכן, אני מנסה להבין שורש של אמונה. אני הולך יותר רחוק, כן, אני הולך יותר רחוק, וגם מטיל ספקות, לא רק דרשות של תראו למה אנחנו צודקים, אלא גם שנייה. לכן זה צריך להכאיב לי כדי שאני אבנה מחדש. מקווה שעניתי. עניתי? זה אופי השיעור. אילולא זה היה שיעור של סגנון אחר של רעיון. היה צודקת, אבל זה לא בסיס. אני לא יכול להגיד, האמונה שלי מבוססת כי הצלחנו להרוס את כל הטילים שאיראן שלחו עלינו. אתה מבינה למה אני אומר את זה? למה אני אומר את זה? סליחה, מה? כאילו העבר שלך לא מבוסס מהכל, עכשיו זה כאילו מבוסס עלינו, זה לא מבוסס עלינו, גם עכשיו אפשר להרגיש להיות ההמשך, שמה שמחזיק את הבסיס שלך בלרעה. בדיוק, אבל זה מחזק את הבסיס. זה לא אבל, סליחה, זה לא פחות. פשוט הבסיס, אין לנו עכשיו את ההיסטוריה כמו שאמרנו עד אז. זאת אומרת, אין את ההיסטוריה, אבל אין לנו רק אמון, יש לנו גם תכלס. אני מסכים. ברור שאני מסכים. אני מקווה מאוד שלא באתי להחליש אף אחד. כאילו לא באתי להגיד, הדברים שקוראים זה לא, ממש, חלילה. הפוך, זה כן. אבל כשיש את הבסיס, אז זה הופך להיות פתאום וואו. כן. רגע, אתה היית בשאלה אחת או קשורה? למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? תשובה, אני לא יודע, אתה יכול לשאול אותו. אני יכול להגיד לך שהתשובה של המהר"ל היא תשובה נהדרת. בכמה אתה? אני בן עוד מעט 15. הרמח"ל, סליחה. איך? עוד מעט 15. עוד מעט 15. יש פה מישהו בין 17-18? נהדר. אתה מתנדב? מעולה, איפה עוד? מקום אחד, לא 20. מקום אחד תן לי? סניף, נהדר. אתה מדריך? לשעבר. קומונר שנתיים. נהדר. גם אני חוויתי את זה 3 שנים, לא נורא, יהיה בסדר. ואני רוצה להגיד לך, לשאול אותך שאלה אחת. למה אתה מדריך קומונר? למה? תן לי הכי קצר שאתה יכול. לעשות טוב. תודה רבה. אתה מכיר את התשובה של הרמח"ל? מטרת טוב להיטיב. מעולה. כלומר, הרמח"ל בא ואומר, מי שהוא טוב, הוא פשוט רוצה לעשות טוב. הוא לא רוצה שהטוב יהיה אך ורק לו. ולכן הקדוש ברוך הוא, שהוא טוב, הוא רוצה לעשות טוב לאחרים. האחרים האלו, זה אנחנו. קיבלת תשובה אבל? קיבלת תשובה או לא קיבלת תשובה, אליעזר? הם אומרים לי להגיד כן, אני אגיד. לא, זה לא הייתה תשובה, אבל... לא קיבלת תשובה, תגיד לא קיבלתי תשובה, אני לא מפחד. איך? לא. נהדר. מה קשה לך בתשובה שלי? מה? מה קשה לך בתשובה שלי? כי כאילו... למה דווקא? אני מדבר. מה שנייה, מה שנייה? אתה נהדר. אני רק אחי ממך את הסטנדר. כאילו, זה כאילו כזה, כאילו, עכשיו, שאם זה משעמם כזה, ולהשם, שסתם עושה אותנו, סתם כאילו עושה אותנו ארטיסטים, ואז שכולם עונים אותו, סתם? כן, אתה... סתם עובד, כי סתם כאילו לרוב שיר... לא, זה לא סתם, אבל לא הקשבת לתשובה שלי. למה? כי כשהמדריך והקומונר אמרת שאתה רוצה לעשות טוב, סליחה? מה אתה מזוכיסט? או סדיסט? כאילו, מה נסגר עם ה... מה נסגר עם החניכים שלך, עם הזה שלך? תראה מה אתה עושה להם, תראה כמה קשה להם, תראה כמה שמכביד עליהם, תראה כמה שלא טוב להם, תראה כמה וכמה. וההורים, כשמביאים ילד לעולם, וקשה לו וקשה לו וקשה לו. כאילו, מה נסגר אותך? אתם מביאים ילד לעולם שרק יהיה לו קשה. תשובה. גם לא משעמם, והוא עדיין עושה את זה. אני מכיר את זה. הוא משלם כסף כדי לצאת למסע. נהדר, שאלות. הרב, אני רוצה לשאול משהו על השיעור. האם לדעת הרב זה בעצם אי אפשר לדעת שיש אלוהים? אי אפשר לדעת שהעדות היא נטייה מינית לשם? לא, ודאי שאפשר להגיד את המשפט שאמרת עכשיו. הרמב"ם חולק עליך. הרמב"ם אומר שיסוד היסודות ועמוד החוכמות לידע שיש שם אלוהים. אז אני כן חושב שאפשר לדעת, אבל לפי שיטת הרב זה כאילו רק מה שיש בפנים אתה יכול... רק זה מה שמחזיק, לפי כאילו הדבר הפנימי. מה שיש בפנים זה הכל. אלוהי נשמה שנתת בי. זה הכל. כל מה שיש בך זה הנשמה שלך. אז איך זה שיש יהודים שלא מאמינים?
החיבור אל השורש הוא רופף יותר, חד משמעית. שהרי מי שאתה זה לא המעשים שאתה עושה, אלא זה מי שאתה, בסגולה שלך. אתה מבין מה אני אומר? לא משנה מה תעשה, אתה תמיד תהיה הבן של ההורים שלך, מסכים איתי? גם אם תעשה X, Y, זה דברים הכי חמורים שיש, אתה עדיין תהיה הבן של ההורים שלך, נכון? זה מי שאתה. מסכים איתי או לא מסכים איתי? נהדר, מאליו. מי שאתה זה המקום שלך למצות את מי שאתה, והוא האתה שבעולם. מה שאני רוצה להגיד, זה שכשאתה תהיה מחובר לאותו מי שאתה, אז הקשר שבינך לבין ההורים שלך יהיה וואו. כשפחות תהיה מחובר לזה... הרב דיבר בתחילת השיעור על... סליחה, קיבלת תשובה? כן, אני כן. נהדר, יש, כן. הרב דיבר בתחילת השיעור על הקטנה של הקדוש ברוך הוא, על כל דבר שנגיד. אז איך זה כאילו שהקדוש ברוך הוא כאילו הוא ברא את העולם בשש ימים והיום השביעי נח, זה לא כאילו יכול מקטין אותו? את מי? שאלה טובה. שאלה מעולה, שאלה מעולה. תשובה, כשהקדוש ברוך הוא נח, מה אתה, איפה אתה, באיזה אי אתה פוגש אותו? כשהקדוש ברוך הוא נח, באיזה אי אתה פוגש אותו? למה? וכשהקדוש ברוך הוא בורא, באיזה ארץ אתה פוגש אותו? כלומר, ברור לך שכל מה שנאמר כלפי הקדוש ברוך הוא, שהוא עושה ובורא ומדבר ואומר ויהי אור ויאמר ויהי אור וכו', ברור לך שהכל זה מילים שמנסות לתת ביטוי למשהו שמתרחש. אז איך זה שכאילו... מקטין אותו בשביל שאנחנו נבין? אז זה כאילו מטאפורה? זה הגמרא, כן, בטח! אז איך זה שם הכי קדוש... סליחה, הבנות לא מדברות, אני מכוון ממש... אז איך זה שם הכי קדוש שלנו מבוסס על מטאפורה? איך, מה? היום הכי קדוש שיש לנו? השבת? כן. לא. היהדות היא לא מטאפורה, לא. לא להתבלבל, חבריי. הרב אמר לא, היא מוקלת כעסה לקשיים באמונה שאני מבין, לא, היהדות היא לא מטאפורה, אנחנו לא נוצרים. לא, שנייה. הרב אמר שכתוב על כל ברוך הוא. תגיע עם זה לשמיים, שאני אמרתי משהו כזה, אני אומר לך, אני אחפש אותך. לא, שנייה, בוא נעשה ספר. נכון? אנחנו באים ואומרים, הקדוש ברוך הוא זה, נכון? אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו בא ואומר לנו, לא הבנת, כשאני נמצא פה בעולם, אני חייב לצמצם ולהקטין. זה כל הקבלה מדברת על זה. השאלה הכי גדולה שהארי הקדוש שואל בקבלה היא, אם אלוהים קיים, אז איך אתה קיים? לא הבנת מה אמרתי. מי שהבין את זה, זה ממש, זה יפה, זה חזק. אם הקדוש ברוך הוא קיים, איך יש עוד משהו אחר שקיים? למה? למה שלא יהיו עוד מלא אלים אחרים, ואז... מלא מה? למה דווקא אלים אחרים? אם יש כמה אלוקים, אז ההתנגשות בין טוב לרע הרבה יותר מובנת. קדוש. שם תלכות. לא, זה לא יאומן. שם צבקות לא. מלא כל הארץ אם יש כבודו. התנגשות... חבר'ה, השעה 12 ואני חד, אתם ממש ישנים? מה פתאום? קדוש. שם צבקות מלא כל הארץ כבודו. מה זה מלוא כל הארץ כבודו? אם מלוא כל הארץ כבודו, אז מי אתה? הכבוד שלו... לא הבנת. אני כלום לעומתו, אבל אני העבד שלו, זה לא פשוט. כל הארץ מלאה בכבוד שלו. אמת, שם אלוהים אמת ואפס זולתו. אין כלום! והיה באמור יש שם אחד ושמו אחד. שמע עשרה שם אלוקינו השם אחד. הכל זה אחדותו של הקדוש ברוך הוא. אין שום דבר כמוהו, אנחנו לא מתקרבים לשום דבר. לא, אין שום דבר מבלתו. סליחה שאני מראה את הכל. אני צריך לעורר פה אנשים. ראיתי אחת עם ראש למטה. לא, תבין. לא, אני צריך להבין משהו יסודי ביהדות. היהדות שלנו טוענת כשאמרנו שהקדוש ברוך הוא כזה, זה לא שהוא איזה היפסטר שמנופף ולא קשור לעולם. זה שהוא כל כך עד שאין ממשות לשום דבר אחר. אין משמעות לשום דבר אחר. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. מסכים איתי? מסכים איתי? רגע, לא הבנתי. אם הוא נמצא בכל מקום, אז איך הוא פה ופה? הוא פה או לא פה? הוא מחיה את הכל או לא? כן או לא, נו? כן. נהדר. אז בעצם מה שקרה עכשיו זה שאנחנו עובדי עבודה זרה. אפשר להגיד שכן אפשר לשאול. למה? לא, בוא תבין, זה עומק. אני רוצה מפה. בוא נקליט את זה אחרת. אם אני אומר שהקדוש ברוך הוא פה, מה אני בעצם עושה לקדוש ברוך הוא? מצמצם אותו, אני אומר שהוא קרש, איך? תודה רבה, אבל רגע, לא הבנתי, אבל
בדיוק, בדיוק. עכשיו אם אני אומר שהקדוש ברוך הוא לא פה, מה אני עושה? אני לא מצמצם אותו, מה אני אומר על זה שזה? חסר קדושה. שזה מה? לא היה. לא, אבל בעצם שמשהו הוא לא משהו, אז משהו... לא. זה חוץ משהו שהוא גם לא משהו. כן, אבל מה זה אומר על העצם השני? מה זה אומר על זה? אתה לא איתי, דביר. אם אני אומר שהקדוש ברוך הוא לא פה, מה זה אומר על זה? שיש לו כוח שהוא לא קשור לקדוש ברוך הוא, ויש לו כוח שלא קשור לקדוש ברוך הוא, אז מה אני בעצם עושה? שני אלוהים. הרב, אני עצמתי. שתי אלוקים זה... לא הבנת, שב. אני אסביר שוב, ברשותך. שנייה, לא, אני חייב לדייק את הנקודה. אז זה מה שהזוהר הקדוש שואל. אם הקדוש ברוך הוא קיים, איך יכול להיות שיש עוד משהו שקיים? והתשובה היא, הקדוש ברוך הוא עשה בעולם העלם. כלומר, הקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו בעולם. עד כמה? אפילו עד כתיסא והנמלה וביצי כנים ועד קרני רמים. זה בדיוק הנקודה. כלומר, הקדוש ברוך הוא דיין האלמנות ושופט יתומים. מתעסק בפרטים הכי קטנים. זוכרים את זה שהתורה שלנו עוסקת בפרטים הכי קטנים? כי זה הקדוש ברוך הוא, זה האלוהות. עכשיו, מאליו אנחנו צריכים את היכולת להכיל את זה. אין בעיה, אז אנחנו נכיל את זה. אתה יודע מה? אם הקדוש ברוך הוא נמצא, זה נפש החיים. מישהו פה למד נפש החיים? מומלץ. זה נפש החיים. איך? רבי חיים אבולוג'ין, לא משנה. נפש החיים בא ואומר. להיכנס לזה? אני נכנס. מישהו רוצה להישאר, מישהו לא. האם במהות, באמת, יש הבדל בין בית כנסת לבין הבית שלך? מצד הקדוש ברוך הוא, האם הוא נמצא גם פה וגם פה? כן. אז למה זה קדוש וזה לא קדוש? כלומר, הקדוש ברוך הוא בא ואמר, אתם שומעים? השם אלוהים אמת, ואפס זולתו, ואין בלתו, אבל בעולם הזה הקדוש ברוך הוא בא ואומר, יש חוקים. אתה צריך להיות ב-level שהוא תמיד דואלי. כלומר, מצד אחד יש מצוות, יש חוקים, יש קדושה. יש מקום קדוש ויש מקום תמיד. ואנחנו נחיה את זה ואנחנו נעמיק בזה ואנחנו נהיה הכי מדויקים במעשים שלנו. מצד שני, בעומק של הדברים אנחנו תמיד יודעים אנחנו עושים את זה כי הקדוש ברוך הוא... אתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה אחרת. האם מותר לעשות פסל? לא. אז למה אנחנו עושים פסל? איזה פסל אנחנו עושים בבית המקדש? אבל לא מזבח? הקרובים. למה אנחנו עושים את הקרובים? השם ציווה. למה אוכלים שם השבת? אותו דבר. נכון. אבל מה זה מראה? שהסיפור פה הוא לא אם הקדוש ברוך הוא נמצא או לא נמצא. כי ברור שהוא נמצא. אז למה אנחנו עושים את זה? כי ככה הוא אמר. הוא הגדיר קדושה, הוא הגדיר טומאה. הוא הגדיר טוב, הוא הגדיר רע. יוצר אור ובורא חושך. זה בדיוק הסיפור של הוא כזה, אבל בעולם שלנו הוא עשה העלם. זה הניצוצות, כן? להעלות ניצוצות בכל דבר. כשאתה מברך על הכוס מים, אתה בעצם מקדש אותה, מעלה את הניצוצות ממנה, אתה בעצם מגלה את האלוהות שבה. קיבלת תשובה? זה קצת מעורפה לי, הרב. אם אני יכול לעזור, תגיד. טוב להזכיר שהכל מצולם בשביל זה שנוכל לשמוע את השעה וחצי האלה. אחרי זה, כשנהיה עם יותר שעות שינה, בשמחה גם כל שאר השיעורים. במיוחד השיעור הזה, מצולם יעלה וישלח בשביל לחזור על הרבה דברים שנאמרו פה ולקבל אותם בבום. לפעמים צריך יותר בתהליך ובחזרה. את המחיאות כפיים של הבנות שלי תמחק, כן? כשלא קיבלתי איזה מחיאות כפיים, משהו שם זה בעריכה, זה כבר... משהו שם לא היה בסדר. אני רק חייב להגיד, פעם שמעתי שיעור מהרב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, ובסוף השיעור מחאו כפיים. אני זוכר את זה. רגע, הרב יעקב? הוא ירד ומחאו לו כפיים. אני זוכר, והוא פשוט חזר. ושלא יראו. ואז הוא פשוט אמר, אני לא שחקן כדורגל. והתורה היא לא משחק. אל תמחאו כפיים. כאילו, הוא אמר, אני פשוט זוכר, פעם ראשונה שאני מעביר שיעור, עשרות שאני מעביר שיעור, אף פעם לא מחאו לי כפיים. בסדר, אני אומר משהו שהוא לימד אותי, לא אומר לכם כלום, אתם צדיקים. אני אומר לעצמי, וואו. יעקב שפירא.
כן. זה שיש קרובים, כאילו, זה לא רק בגלל שהשם סביבה, זה כאילו, זה מוסיף קדושה, כאילו, נותן לזה תוכן, לא יודעת. באמת? באמת? אז אני שואל אותך שאלה. בסדר? אני חושב שיש איזה פסל, שמן, שכזה ככה, משהו כזה, שאם אני אשים אותו פה, הוא מה זה יוסיף קדושה? אני אמרה לך לעשות את זה? מה? זה מה שאמרה. לא הבנ. רוחני שכזה. זה ציווי. זה לא ציווי. זה כל ההבדל. קרובים ציווי ולכן זה קדוש. משהו אחר שהוא לא ציווי, לכן זה לא קדוש. הבנת אותי? נהדר. הבנות הבאות אומרות כן מאשר הבנים, אבל כאילו אני אחשוב על זה וזה. אם קשה, תגיד מה קשה, אם קל, תגיד יופי, נהדר, קיבלתי. אל תפחדו, כאילו, באמת. יש! תסביר למה אתה חושב שאני עושה את הכיף. נהדר. אבל אל תעקוף את ההיקף שלך. נכון. כי תזה, אם אתה תוקף, אני אגן. שמע כאילו שכאילו... אני שואל אותך, כאילו הרב. נו. אותך שאלה. אז כאילו, אתה לא נותן לי תשובה ברורה. אתה עושה לי כזה כיף, שכאילו, אני עושה לי כזה כיף, אתה מבין את זה? לא, אתה מרגיש שעשיתי כיף? בוא, איך קוראים לך? איך קוראים לך, נשמה? שוקר. אחיה, כאילו. אתה תימני? טוב, בהצלחה בבידוקים שם. טוב. אחיה, יקירי. מגניב, בתימנית שוקר זה יסחה, שתדע. בקיצור, אחיה, אתה אומר, תשמע, בתשובה שנתת לי, עשית סיבוב, לא ענית, עקפת. כי מה שאלת, נראה לי שהמשכת את השאלה של אליעזר, והוא אמר, למה הקדוש ברוך הוא עשה למה הוא עשה אותנו? ואני אמרתי, קימו את הטוב להיטיב, רמח"ל, ואתה אמרת, מה פתאום? הרי מה מסתם שלנו? לא, כי תראה כמה קשה לנו, נכון? כן. נהדר. פה לא קיבלת תשובה ממני, אני רק אומר, הגלעד שענה לך זה גלעד אחר. נהדר. עכשיו אני אנסה לענות לך, זה שאתה לא רואה את הטוב, זה לא אומר שזה לא טוב. אני לא יודע מה גלעד אמר, יכול להיות שזה אותו דבר. אני רק אומר, נשמה, גם כשילדה שלי מכניסה את היד לחשמל, ואני צועק עליה ומעיף את היד ואומר לה מה פתאום, והיא בוכה את חייה לאמא שלה, ואז אני בוכה. רגע, לא, שנייה, תבין מה אני אומר. רגע, שנייה, לא, אחיה, זה בוחר. אחיה, אין לי. אבל מה הפעם זה? שאני לא רואה את הטוב. עכשיו כאילו. נהדר. אני כואב. וואי, שאלה מעולה. לא, אתה לא מקבל את מה שאני אומר, כי השאלות שלך הן ממש טובות. אחיה, אתה פשוט נהדר. רגע, אחיה. שוקר, תקשיב. מה שאני טוען זה שאתה לא תקבל את הטוב פה. זה בדיוק מה שלא הבנת. הטוב הוא לא פה. הטוב הוא אחר כך, אחרי 120 שלך. למה הטוב הוא אחרי 120 שלך? ולא תקבל את הטוב מיד? איך? בדיוק, כלומר, במקום לתת לך את הלוטו בחינם, אתה צריך לזכות בלוטו הזה. זה הסיפור. כאילו, עבדת על זה? כלומר, כשאתה אומר, כן, כשאתה אומר, רגע. למה? אבל צריך לזכות בזה ולא פשוט כאילו נותן לך את זה. למה לא? כאילו... שאלה יפה. משעמם לו? שאלה יפה. לא משעמם לו. אני אגדיר. עכשיו ודאי שלא משעמם. אני אגדיר. הקדוש ברוך הוא עשה דבר שהוא אבסולוטי, שהוא מופרח. הקדוש ברוך הוא לא רק אמר שיש מישהו או משהו, מי שהם, שרוצה לעשות לו... יש שם עוד אנשים שאני אבין. עודד, תפתח את זה. אמרתי, אולי יש לנו עוד... הקדוש ברוך הוא לא בא והוא לא רק שהוא בא ואמר, אני רוצה לעשות טוב לאנשים, אלא הוא בא ואמר, אני רוצה לעשות טוב לאנשים שיהיו בדיוק כמוני. אני עוקף. רגע. כלומר,
הקדוש ברוך הוא בא ואמר, אני רוצה לייצר בריאה שיש לה יכולת לבחור. ברגע שאני יוצר בריאה שיש לה יכולת לבחור כמוני, כמו הקדוש ברוך הוא, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, ברגע שאני מייצר מציאות שבה יש מישהו שיכול לבחור לבד, אני שולח אותו אל האזור הכי רחוק, הכי רחוק, הכי קשה, הכי נמוך, נקרא לזה כך. אבל מצד שני, אני רוצה לתת לו את היכולות לברוא עולם כמו שאני בראתי לו. זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כלומר, הוא בחר לבוא ולהגיד, אני לא יוצר מלאכים שאני נותן להם טוב בלי בחירה. אני רוצה את הבחירה הזאת שתהיה לאנשים, כי היא מבטאת אותי. עכשיו, אתה יכול לבוא ולהגיד, שמע, הקדוש ברוך הוא, שעמם לך. אתה יכול להגיד את זה. זכותך. באמת זכותך להגיד את זה. אני אומר, וואו, הקדוש ברוך הוא, אתה עשית פה דבר מטורף. אתה בעצם בא ואומר לי, שלי הקטן, יש יכולת להידמות לך. איזה זכות. לא, אני רציני. איזה זכות זאת. באיזה קטע? באיזה קטע אני יכול להתחדש מעצמי? באיזה קטע אני יכול לעשות מעצמי? באיזה קטע אני יכול להשפיע טוב על אחרים? כל המלאכים, כל השרפים, כל החיות, לא חיות הרגילות, חיות הקודש. אף אחד לא מתקרב כאילו זה ממה שאתה עושה. נכון הרב, אבל כאשר. נכון הרב, אבל כאילו, ואם אנחנו העם שהשם כאילו בחר אותנו, אז למה אנחנו כזה עם שכולם שונאים אותו, והוא גם כזה... כי זה עם שהשם אוהב. כן. כן, והוא גם כזה פיצי כזה, כי זה נוגע. תענו לו בכיף. אם הבא אפשר סטנדר, אפשר סטנדר. אפשר לשאול אותו שנייה. אותו להתפצל, נכון יוסף, כולם, אבא אהב את יוסף, כולם שנאו אותו, רצו להרוג אותו. כולם מקנאים בו. כן. איזה מקנאה. זאת אבל, זאת דרך אבל. זאת הדרך. אני יכול לאתגר עוד יותר את הסיטואציה? מה אמרנו? אמרנו הקדוש ברוך הוא ברא, הוא רוצה לעשות טוב, הוא רוצה שהטוב שהוא יעשה יהיה אנשים שיבחרו את זה, הוא רוצה שהבחירה שלהם תהיה בחירה אמיתית כמוהו. חבר'ה, אני אמרתי, זה שוט פתוח. אני כאילו... לא יודע, אני פה. מי שרוצה תמיד יכול ללכת, אני לא נפגע. הכל בסדר. אני חוזר אליך. ומה הוא אומר? הוא אומר, לא רק שאני אברא אדם שיש לו בחירה משל עצמו, וזה יהיה כאילו מעניין, אלא אני אעשה את זה עוד יותר קיצוני. אני אעשה את זה בצורה שבה יהיה לו הרבה יותר קל לבחור ברע מאשר בטוב. ואני אעשה את זה עוד יותר בצורה שבה יהיה לו קשה גם. למה הוא עושה? ובשביל כי הרעיון הוא... למה שלא אמר כאילו... מה המשמעות הטוב הזה? כן. משמעות אבל נצחית. הרבה מעבר אליך. אין שום משמעות. אני מסכים מאוד. אני אגיד את זה אחרת. יש מצוות שהן אינסופיות. ואהבת את השם אלוהיך. מעולה, אני אוהב את השם. סיימתי? עשיתי וי? כן או לא? מה פתאום? לא. אין גבול ל"ואהבת את השם אלוהיך". יש גבול ל"לא תרצח". אין גבול ל"ואהבת את השם אלוהיך". זה משהו שהוא אינסופי. ככל שזה אינסופי, ככה אני יכול מה לעשות? יותר ויותר, וגם יותר ויותר. הסיפור הזה הוא לא רק סיפור פרטי שלי. כלומר, "ואהבת את השם אלוהיך" זה לא ציווי רק לאדם הפרטי, אלא זה גם ציווי לעם. ואז אתה מבין שהעלייה והירידה היא לא היא בכפולות הרבה יותר גדולים. וזה הסיפור של עם ישראל. ולכן כשהוא יורד כל כך למטה, ועולה כל כך למעלה, פתאום אתה מגלה שהטוב שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות פה, הוא גדול שבעתיים. לכן הסיפור של היהדות הוא לא סיפור של אדם, הוא סיפור של העם. אני עונה לך או עדיין לא? אני מרגיש שאני עונה לכל שאלה, אבל תגיד לי אם אני לא עונה. כן, עונה. לא, עונה. מקסים, לא, מקסים, אחיה זה נהדר. אחיה, מה שאתה צריך לעשות עכשיו, תקשיב, מה שאתה צריך לעשות עכשיו, זה להחזיר לעצמך, עכשיו, אחר כך, את כל השאלות ששאלת, ולתת את כל התשובות שענינו. ולראות האם באמת זה יושב. אם כן, תבנה לעצמך את זה בפנים שלך. כנ"ל לגבי כל השיעור. תחליט לעצמך, רגע, זה עבר את הסינון שלי, מה אני מקבל, מה אני לא מקבל, מה נגע בי, מה לא נגע בי.
מה אני עושה עם זה עכשיו? האם זה נכנס אל ההיכל שלי, אל היכל האמונה שלי? לא נכנס, באמת, כל אדם צריך לעשות את זה לעצמו. לא יעזור שתגידו מישהו אמר לי את זה, אלא איפה אני אומר את זה לעצמי? בסיטואציה אחרת לגמרי. תעבור תבשיל עם עצמך. איזה קובאנה טוב כזה. שאלות? אפשר? היי, שאלה מקסימה. זה בדיוק הסיפור. כלומר... מה השאלה? אם אמרנו שהשם מקטין את עצמו. אמרנו שהשם מקטין את עצמו. שאנחנו מקטינים את השם. לא, שהשם מקטין את עצמו. זה השלב הבא כבר. שהשם מקטין את עצמו. אז איך אנחנו יכולים לראות אותו, להכיר בו, להאמין בו, נכון? זאת השאלה. יש מישהו תשובה? בגלל שהוא מופיע בפרטים היומיומיים. ההפך, בגלל שהוא קטן אפשר לראות אותו. הוא מקטין בשישה חמישה. זה בדיוק מה שהרב אמר, זה הכל מטופורה בשביל שאנחנו נבין. טוב, קיבלתי כמה תשובות. אני חושב שהסיפור הוא זה שהקדוש ברוך הוא מקטין את עצמו. זה בדיוק המקום שלנו כבחירה. כלומר, היום אנחנו יכולים לבחור, כמו שאת טוענת. אנחנו יכולים לבחור שלא לראות אותו. דרך אגב, רוב האנשים בוחרים לך. אתם, אני באמת יודע איך גדלתם. אתם נראים דוסים, באמת. כאילו, אמיתי. הרב, מה זה ההגדרה של דוס? טוב, זה אחרי המצלמה עכשיו. זה לא יקרה, זה לא יקרה. רק אגיד שההגדרה של דוס שקר, כמו שכשאמרתי דוס, זה סתם, זה כלום. מה הרב חושב שההגדרה של דוס? לא, נו, סתם, אני סתם אומר את זה כדי שאנחנו נדבר את אותה שפה. הרב, זה משהו אמיתי. לא, התווכחנו על זה. הרב, זה ויכוח עמוק. יש לה תשובה. הרב, אני אומר כבר נזרום למסמר, למה? לשאלתך, זה בדיוק הסיפור של הבחירה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מעלים את עצמו בעולם, מקטין את עצמו בעולם, ומאליו זה מעמיד אותנו בסיטואציה המאוד מורכבת. רגע, הוא כאן או לא כאן? שמחת תורה, מה היה פה? זה אומר שעזב השם את הארץ? או זה אומר שהשם, והודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו? בדיוק השאלה. כלומר, מה שאני בעצם מבקש להגיד, זה הקדוש ברוך הוא מקטין את עצמו, וזה מאפשר לנו לבחור בו באמת. לא שמעתי את ההתחלה, סליחה. את מאוד צודקת. אני מסכים, אני אומר שעבודת השם שלנו היא באמונתך בלילות. כלומר, היא להכיר בקדוש ברוך הוא גם כשקשה, או אולי גם כשקשה. כי גם כשקל, לא קל להאמין בקדוש ברוך הוא. וישמן ישורון, ויבעט. כלומר, גם לפעמים דווקא מתוך עושר, תודה רבה, אני מסודר, לא צריך את העזרה מהנהג מונית הזה. מכירה אותו? את הנהג מונית? אז אותו דבר גם שם. יש לנו ארץ, יש לנו מדינה, חזקה, אימפריה, כלכלה וכו'. מי אמר שאנחנו לא יכולים למסור שטחים ממנה? נכון? אז רגע, שנייה אחת. כי טוב לי, אז אני מוותר, אני לא רואה כבר את הקדוש ברוך הוא. או לא, דווקא מתוך זה שגם טוב לי, או גם רע לי. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, זה שכל העולם הוא מורכב, ומתוך כל מציאות שנראה, יהיה לנו מורכב להכיר את הקדוש ברוך הוא ולראות את הקדוש ברוך הוא. זה בדיוק האמונה. לא כי קשה לראות אותו, אלא כי כשאתה יורד לעומק של הדברים ולבסיס של הדברים, אתה מבין שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם לשם כך. לשם היכולת, אני אגיד עוד מושג, כאילו, לשם היכולת בפירוד לאחד אותו. זה בדיוק הסיפור של שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה בדיוק הסיפור של זוג, בני זוג, איש ואישה. זכו, שכינה ביניהם. כלומר, היכולת של הפירוד להתאחד. והדברים עמוקים מאוד. קשור לקרובים, קשור ל... אמרנו פה משהו, אנחנו בעצם אמרנו עכשיו שהזוגיות זה בדיוק הסיפור הזה של גבר ואישה, הוא מגברים, היא מנוגה, כן? כלומר, שניהם עולמות אחרים לגמרי, לרוב גם רצונות אחרים, לרוב גם שפה שונה. ומה שאותו זוג הזה עושה, מגיע ומתחבר. חיבור שהוא עצמי וחיבור שמגיע מהם, לא כי מישהו כפה את זה. ובעצם לוקחים שני עולמות ממש ממש שונים, ובעצם מגלים את האחד שבהם, את האלוקים, את האלוקות שבהם. זה הסיפור של זוגיות, זה הסיפור של בית מקדש, המקום שבו שמיים וארץ מתחברים. זה הסיפור של הכל, למצוא את אחדות השם בעולם, בתוך
האלוהים הזה שבא ונמצא בעולם ומתפרץ להמון המון פרטים, לא כי זה באמת ככה, אלא כי הוא העלים את עצמו בעולם, כי רק ככה זה יכול להיות. הכוח שלנו זה יכולת לאחד אותו, להגיד, הנה, כאן הקדוש ברוך הוא נמצא, וגם כאן הקדוש ברוך הוא נמצא. למרות שזה אש וזה מים, גם פה וגם פה נמצא. אתה מבינה מה אני אומר? הרב, איך אני יכול להוכיח לאנשים אחרים שיש אלוקים בעולם? כאילו, הוא סיכום של השיעור כזה. אתה יודע שיש אלוהים בעולם? אם אני מתווכח עם חילוני לדוגמה. אתה לא יכול להוכיח. אז הרב, זה מה שהחבר'ה עצמו פה עם השיעור הזה. כבר דביר אמר שאי אפשר להוכיח. לא, אני אמרתי איך אני לא עושים טעויות כאלה בשעה. סליחה, אחיה אמר, סליחה. אני רק אומר, איך אתה יכול להוכיח? התשובה היא לא כך. מי אמר שהגיע הזמן בכלל? רגע, שנייה. מי אמר שהגיע הזמן? הרב תמרי שהיה פה לפני זה, אמר ש... א' כל אנחנו עוד לא מספיק מאומנים, ומספיק החרב או לא יודע, או הספוג לא מספיק חזק בשביל כעת להפיץ, הוא יפוצו מה יותר חרוץ. אנחנו עסוקים בלבנות את העולם הפנימי, לשמוע, אי אפשר לסכם את כל תורת הרמב"ם ואת כל האמונה בשיעור של שעתיים נפלאות ומתוקות מדבש. אבל כאילו, אז אנחנו צריכים להתקדם, ללמוד להחכים, לא להירדם הלילה, ואז בעזרת השם, כשנגיע לגיל של הרב, נוכל להביא שיעורים ולדבר עם חילונים ובצבא. אבל נראה לך. 23. סתם. תודה. בבית ספר מתאים לי 54. שנייה. לא, אני רוצה לנסות לענות. מי שאל איך אני יכול להוכיח? אליעזר, אתה, מה אתה עוד עוד שאלה? לא, אמרתי איך? אמרתי שהרב לא ענה לי. נכון, הנה. תשובה, אני מסכים עם מה שאמרת עכשיו, בשם הרב תמיר? הרב דמרי. הרב דמרי, סליחה. שבאמת אתם צריכים להיות מלאים, אבל אני לא חושב שאתם צריכים להיות פרופסורים לאמונה ויהדות. לא, אני חושב שפשוט מאוד, ברגע שאתם יודעים יותר מאחרים, ויש לכם אמונה שהיא מספיק מוצקה, אתם צריכים ללכת לבסיס, שמה, לבסיס. לפני שהולכים לכל לפני שהולכים לכל הבונוסים שיש, לפני שהולכים לכל אני מרגיש גם פה וגם פה וגם פה וגם פה, שנייה אחת, בסיס, בוא נדבר רגע על הבסיס. אני חושב שזה שיח שכן יכול מאוד מאוד לחזק, כן. אז איך הרב ניסה להוכיח לנו שיש אלוקים? שאלה נהדרת, ביקשתם. לא, כאילו, אם לא הייתם מבקשים, אז לא. אני חושב שבשיח מול... אבל הרב, בסופו של דבר... אם אתה רוצה באמת לעשות משהו מעבר לכן, תעשה את זה אחד על אחד. ככה זה פחות יעד. בסופו של דבר... מה אני אומר לו? יש אלוקים? מה המצב, אחי? איך אתה מרגיש? מה נשמע? תגיד, אתה רוצה לדבר על האם אלוהים קיים או לא קיים? כן, וואלה, זה מעולה, נהדר. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם יכול להיות מצב שבו מישהו בא והמציא את התורה? הוא יגיד לך בטח. תגיד, מעולה, מי זה היה? הוא יגיד לך, לא יכול להיות כל אחד. מעולה. הבעיה הגדולה היא שהספר הזה נאמר כלפי אנשים באותו הזמן. אז אולי הבן אדם הזה המציא את זה ואמר כאילו שזה נאמר לאותם אנשים. מעולה, נהדר. מעולה. אז סוף כל סוף, מי היה? אשתי חתק עליי. מי היה העם שקיבל את זה? אולי גם זה לא באמת קיים. אולי לא באמת קיבלתי את התורה הזאת. לא, ישנו. מה יכול להיות? באמת איך זה יכול להיות? כאילו יש אותך באותי שאנחנו מקבלים את התורה. סליחה, אבל הרב היה במעמד הפנאי? אני? לא. לפחות לא. לא נחזור על כל השיעור. מה שהרב אמר בזמן דבר היה להאמין להורים, מה שהרב והם אמרו לך. חילוני שההורים שלו לא אמרו לו, איך הוא יכול להבין את זה? אני מנסה להבין, אנחנו עכשיו עושים כאילו חוויה מעשית? סוג של תואר ראשון לא, הרב, אפשר שנייה. באמונה? הרב בעצם אמר בשיעור הזה שהבסיס של האמונה זה כאילו לסמוך על מה שההורים שלך אמרו לך. כמו שאתה עושה בכל דבר בחיים. כמו שאתה עושה בכל דבר בחיים. אבל ההורים של אדם חילוני לא אמרו לו שיש אלוהים. אדם שההורים שלו היו שני אתאיסטים, איך יש לו סיכוי להגיד את האלוהים? זה יכול להיות מאוד קשה. פה השאלה צריכה להיות, אני הייתי מגיע... כי פה אתה כן צריך להיכנס להיגיון. פה השאלה צריכה להיות, שנייה, רק שיהיה ברור. אם הייתי יכול לשכנע את עם ישראל שיש אלוהים והתורה קיימת, לא הייתי פה. אבל אני רק מנסה להגדיר אחרת. השיחות לרוב, שאני מתחיל עם אנשים, אחים שלי, אמיתי, זה מה אתה יהודי? לרוב התשובה תהיה כן. אם התשובה תהיה לא, זה הרבה יותר קשה. כלומר, אין שום בסיס משותף. אם התשובה תהיה כן, אז במה מתבטאת היהדות? מה זה אומר שאתה יהודי? במה שאני מחליט. לא, מה שאתה מחליט זה לא קשור
מה זה אומר יהודי. כלומר, איפה הסיפור היהודי התחיל. ומשם אפשר להתחיל להתגלגל. כן. אבל אני חוזר לתשובה שלך. אם באמת אין תשובות... אנחנו בני 15-17, כאילו, לאט לאט. יכול להיות, כן, פשוט, אני לא יודע מול מי אני מדבר. לא ממש. כאילו, התחזקו שכזה אחריי כזה. אבל לא משהו... אם אתה אומר שצריך, כאילו, האמונה שלי זה לפי כאילו, שאני לומדת ואחר ההורים שלי, זה גם כאילו, זה לא הוכחה שיש אלוקים, גם ההורים שלי גם כאילו, שמעו מההורים שלהם, זה בסוף כאילו... לא, אני אגדיר. כשהייתי קומונה, אז עשיתי... באיזה תנועת נוער? איך? איפה? נחש. בבית עריף. לא, תנועת נוער. הרב. שנייה אחת, מה אתם? איזה תנועה? איזה תנועה? מה יש בה? אני יודע, אני אגיד מה שאני אפיל את עצמי. אריאל ובני עקיבא. אנחנו אריאל. יש בני עקיבא. הייתי קומונה באריאל, נו. אני אגדיר. כשהייתי קומונר, והייתה מדריכה, שבאה להדריך, ושאלתי, זהו, עכשיו כל השיעור נמחק. והייתה מדריכה שבאה להדריך, ואני עשיתי רעיונות למדריכים ומדריכות, ושאלתי, למה את מאמינה? מה זאת אומרת למה אני מאמינה? כי ההורים שלי מאמינים. תלמדו לה, ואם אחר ההורים שלך אומרים לך שכל לא יאמינו, אני לא מאמין. מעולה, אתה נכנסת להדריכה. כלומר, ברגע שהאדם מאמין כי ההורים שלו מאמינים, זה לא... האדם צריך לעבור מצב נפשי, תנועה נפשית שבה... איך? של חיבור אמיתי, ותשבו לכו. זה עדיין לא הוכחה שכאילו יש אלוקים. אין לי כאילו מה להגיד לך. כאילו, מה זה אומר הוכחה? זה... לא, כי זה תגידי מה שכולם כבר אמרו כל הסיור. אני מבין, אם הוכחה בעיניי, זה משהו שהוא תפוס? ככה? לא, לא, אני לא חושב שזה... אז מה זה אומר הוכחה? אני מנסה להבין מה זה כל מה שאמרנו בסיור ואמרת לי. אז אני שמח לשמוע. כל מה שתגידי גם מה שאני אמרתי. מה המדריכה הייתה צריכה להגיד? מה המדריכה הייתה צריכה להגיד? מה המדריכה הייתה צריכה להגיד? את מאמינה כן. טוב, אולי הייתי קצת פנאט, הייתה צריכה להגיד, אני מאמינה בקדוש ברוך הוא, כי אני חושבת ובדקתי, מה זה בדקתי? בדקתי בתוך אחרי עצמי. אבל הרב אומר שצריך להגיד לפי מה שההורים אומרים, לא? לא, ציפיתי שתגידי את הרמב"ם ואת הרמח"ל. כאילו ההורים מביאים לך את הבסיס, אתה בונה על זה. תגזימו. ההורים הם חלק מהתנאים, זה לא? כאילו יש את הבסיס של ההורים, שאתה יודע את זה בערך, ואז אתה מחזק את זה גם לעצמך, ואז אתה... לא הבנת, ההורים שלכם מאמינים, זה מעולה, זה מדהים. אז הרב בעצם אומר שהאמונה שלו מתחילה מההורים, ואז האמונה הופכת להיות תלותי. אני אישית כאילו... גביר, יקירי, כן. פחות כאילו, התחברתי לדברים שהרב אמר, ואני חושב שגם עוד חבר'ה הזדהו אותי, בגלל שהעניין... פחות התחברת ואתה חושב שעוד חבר'ה הזדהו. כן. נהדר. בגלל שהעניין, שהאמונה היא כן מתבוננות בעולם, ולאו דווקא ממה שיש, מה ששמעת מההורים או מה שיש בתוכך. כולם מסכימים עם דביר, אתם עומדים. לא כולם. אתה לא שומע, כבר אתה מטר ממני. שנייה אחת, אתם מסכימים איתו? מה הייתה השאלה? אתה טוען שהאמונה היא יותר מוכחת מהתבוננות בעולם. כן. נהדר, שכולך, מה עשית עד עכשיו? עכשיו אמרת לנו, מה ששמעת מההורים שלך כנראה שאני לא שיקרו לך. התבוננתי בעולם, איך? אחי, אתה... לא, השעה מובנת, חבר'ה, לא, שנייה, אני עומד על זה בדרך. תגיד לי, שלא יהיה מצב. סתם תוכלים שגם אתה לא מאמין בהם. אין לי בעיה שמה שקרה פה היה נהנה חוץ מאחד אמרה שקיבלה משהו, זה נהדר. אני גם קיבלתי דברים מהרב, אבל יש דברים שאני פשוט לא מסכים איתם. אז זה מעולה, אתה טוען שאני צריך להתבונן על העולם, נכון? במה זה שונה מכל ההתבוננות שאני עסקתי בה, אנחנו בעיניי, עסקנו בה עד עכשיו. כלומר, להתבונן במציאות של החיים, איך התורה באמת יכולה להינתן לכל דור ודור. במה זה שונה? אתה טוען, תראה איך הם תוקפים אותנו, ואנחנו ניצולים, ולכן האלוהים קיים, נכון? כן, גם. נהדר. אמרתי שאני... נרדמה כבר. אמרתי שאני מסכים עם זה. אבל זה עדיין בעיניי לא יכול להיות הבסיס לאמונה, מפני שגם כשעם ישראל ניצל,
אין בעיה, מה עם ישראל צריך לעשות, מה עם ישראל צריך לקיים, מה עם ישראל מחויב אליו, מה עם ישראל לא מחויב אליו. אתה מבין מה אני אומר? האמונה בקדוש ברוך הוא היא הרבה מעבר לכך שיש אלוהים ושאפילו יש עם נבחר. זה נכון, זה יסוד היסודות, באמת כך. כי אני חושב שאפשר להגיע לזה פשוט בהרבה יותר פשטות. כמו למשל. מעניין, הרב אמר שצריך להסתכל על השתלטות הדורות, איך זה מגיע. אני באמת רואה את העולם איכשהו, רואה את הקיום של הדברים, אני יודע שיש אלוקים. אני רואה את איך שם ישראל שרד את כל הדברים, כל מה שעבר עליו, איך שבסוף חזרנו כאן והקמנו מדינה, בניסים עצומים. אני מבין שאנחנו עם הנבחר. מכאן אני גם מאמין לתורה. מה שאתה אומר זה מעולה, ותמשיך. תמשיך כך, אני באמת רציני. ועם זאת, זה לא מתאים לי לשאול אותך שאלה. אם זה כל כך פשוט, וכל כך כזה, מה יקרה אם חלילה אנחנו נהיה בדור שבו יהיו באמת שלנו? לפני 80 שנה. בעצם הטענה שלך היא שלפני 80 שנה לא היית מאמין בתורה. הייתי מאמין בתורה כי בכל זאת עם ישראל עדיין היה קיים. כי בכל זאת עם ישראל נשאר קיים. איך? בואי לא נשווה. אז היה פי 1000 יותר קשה, בפער. באמת אפשר להשוות. אז היה באמת פי 1000 יותר קשה, אבל אז... אם דביר היה חי לפני 80 שנה, הוא היה מאמין בקדוש ברוך הוא? אני כן הייתי מאמין בקדוש ברוך הוא. מה הייתה ההוכחה? מה ההוכחה שלי? שעם ישראל עדיין קיים. עדיין יש יהודים. אבל ברגע שמשמידים אותו, אז אין לך את ההוכחה. אבל עובדה שאנחנו שרדנו. מה הקשר? אבל שואל לך אתה עכשיו נמצא בתוך... אם אתה עומד בקרימיטורים. בתוך הגטו. עדיין, אם באמת לא הייתי יודע מה יש בחוץ, יכול להיות שלא הייתי מאמין, אבל אני לא יודע. תודה רבה, הוכחת את כל הטענה שלי. כי אז אתה מתחבר לנקודה הפנימית שלך. אתה יודע, הרב. דביר יקירי, נשמה טהורה. מחילה, אני חוזר על המילים שאמרת. תגידי שאתה אומר אחרת, אנחנו נחזור אחרת. אני לא מתווכח איתך. אני רוצה לטעון את הטענה שלך. הטענה שלך היא, מה זאת אומרת? הלו, טוב לנו. אנחנו בטוב, אנחנו בנס, אנחנו חיים על נס. מסכים איתי? כן. נהדר, וזה בלי הקפה. אני באמת מסכים. עם זאת, אני שואל, האם זה יכול להיות בסיס לאמונה? גרעינה... שלנו כן, לדורנו כן. תודה. אז זה לא בסיס. אבל זה לא פרקטי בשבילי מה שהיה לפני 80 ו100 שנה. אני לא חייב, אני חי היום, הרב. סטנדר, הרב. אז זה מבחינת כל התורה. לא, יש לי שימושים אחרים לעשות עם המים. אתה בעצם אומר שרק בגלל... לא, הרב, אני כן מאמין שהתורה היא הווה מתמשך. אבל היום הרבה יותר פשוט לנו איך להבין שעם ישראל לא עם הנבחר ושיש אלוקים. אבל זה משהו משתנה, שאתה יכול לראות ברגע שיש איזה שמחת תורה, זה איפה אלוקים שלא הציל אותי מהמסיבה. זה שמחת תורה. לא היו לי שאלות איפה אלוקים. כן, כי אתה לא היית במסיבה, ולא היית שם. נכון מאוד. כי לא היית שם, לא חווית את הכאב. אני בעצם רוצה להגיד לך, יש כלים הרבה יותר עמוקים מאשר טוב. גם טוב, זז. סליחה, אני מתנצל להגיד לכם את זה. לא כל החיים אין לכם טוב. לא יודע אם עכשיו טוב, אבל תדעו לכם, זה לא אבל הרב, להגיד איפה אלוקים היה בשמחת תורה, אפשר להגיד, אנשים, נגיד מה שחילונים הרבה, מה שחילונים הרבה פעמים אומרים? אני לא יודע אם זה עליי או עליך, אני כבר לא סגור על זה. עליי. תמיד יהיה אפשר להגיד איפה הוא היה, למה זה. נגיד עכשיו, נגיד מה שבמוצאי שבת, הנס המטורף שהיה לנו, ראיתי כל שבוע, אנשים שמעלים, זה לא היה פה שום נס, האלוקים לא עזר לנו בכלל, זה היה כל הטייסים. לא, זה לא פייר, אתה הלכת למקום שהוא קל לך. אתה שוב פעם הלכת למקום שאני מאמין כי אני רואה טוב. וכששאלתי אותך, האם תאמין שתראי רק רע, אמרת, אני לא אאמין.